שלי שמשלב אלמנטים של פולק יהודי, קלייזמר, אולי קצת אלתור ג'אז ואפילו ציטוט מתוך יוחן סבסטיאן באך. אני מקווה שהוא לא נעלב. ועכשיו הידידי הטוב לני סנדרסקי הוא גם מלחין, עכשיו ננגן קטע שלו. אנחנו שמנו לב שמישהו רצה למחוא כפיים באמצע נגינה, אז פה זה אפילו נחוץ. כן, הוא הסביר לכם איך זה קורה. לא תקשיבו, אנחנו מנגדים את זה פעם שנייה, לא פעם ראשונה. אז צריך להיות בסדר. Thank you.
להסרת המצור, להפסקת הירי במפגינים ולזכות השיבה של הפליטים הפלסטינים כדי שנוכל כולנו לחיות כאן בשוויון ושלום. אני באה לפה להפגין מתוך סולידריות עם התושבים בעזה, אבל למעשה זה פעם ראשונה שאני מפגין בתל אביב. זאת אומרת, רוב ההפגנות הקודמות שהייתי בהן היו ליד נחל עוז, על גבול רצועת עזה, וזה מקום שבו האנשים בעזה ממש יכולים לראות אותנו. ממש יש לנו צילומים של ההפגנה שלנו מהזווית שלהם. וזה חשוב לעשות את זה פה, הם ביקשו שנעשה את זה פה היום, אבל חשוב גם להגיע מדי פעם גם לשם ולהראות להם את התמיכה שלנו ולהראות להם שלא כל הציבור הישראלי מסכים לאמצעי הדיכוי שמופעלים כלפיהם. הצטרפנו להפגנה הזאת בגלל שהיא בפירוש בעד זכות שיבה. זה מעיד על המספר הגדל של ישראליות וישראלים שתומכות בזכות השיבה, שרוצות לחשוב באופן פרקטי איך שיבה תיתכן ואיך היא מביאה עתיד יותר טוב לכל יושבות ויושבי הארץ הזאת. והבעיה במדינה שלנו לא תיפטר עד שיהיה פה שוויון לכולם, במקום דרישה לרוב אתני יהודי, שזה מה שכל המפלגות כולל מרץ הגזענים רוצים. רוב תושבות ותושבי עזה, כמובן רוב האנשים שמשתתפים בצעדת השיבה, הם פליטים ופליטות וצאצאיהם שגורשו ב-48 מפה, מיפה, לא רחוק מכאן, מאשקלון, מאסדוד, ומכל חלקי הארץ בעצם, ומאז הם כלואים שם, ומאז אין להם פתרון. עזה, עזה, ייעוד, שתגברים בכיוון. רוב הלבנים בדרום אפריקה שהרוויחו מהמצב לא הצטרפו למאבק של השחורים נגד האפרטהייד, רק קבוצה קטנה, כמו שאנחנו קבוצה קטנה. אבל אחרי שהאפרטהייד נפל, כמו שהוא ייפול בסופו של דבר,
גם האפרטהייד הישראלי, אז כולם יגידו שהם תמיד היו נגד, נגד הכיבוש ובעד זכות השיבה. שאני חושבת שהחשש נובע מהחינוך שלנו, מזה שגדלנו לתוך איזושהי דיכוטומיה שזה או אנחנו או הם, אם הם חוזרים זה אומר שהם מגרשים אותנו, זה לא חייב להיות ככה, יש פה מקום לכולם, יכולים להיות פתרונות פרקטיים של שיבה, ובזוכרות אנחנו עובדות על זה הרבה, על לחשוב בצורה פרקטית על שיבה שלא תגרום לעוול נוסף ולא תגרום לגירושים נוספים, אלא תביא למרחב דמוקרטי ושוויוני שבו כולנו יכולות לחיות ביחד. זה אפשרי, זה ישים, אנחנו צריכות לדמיין את זה ואנחנו צריכות לפעול כדי שזה יקרה. זה יאפשר לנו חברה הרבה יותר טובה, הרבה יותר נכונה לכולנו, יאפשר לנו לפתור הרבה מהבעיות בתוך החברה הישראלית גם כן. זה נושא של הגנת החיים שלנו, והפקרת הסביבה זה הפקרת החיים שלנו. פספסים את האיום הכי גדול במדינת ישראל, כי אם אין לנו אוויר ואין לנו מים ואין לנו מזון נקיים, אין לנו חיים. בעתיד שאתה תשב על הים, אתה תראה מול העיניים שלך לא אופק, אלא ילך לך הדופק. זה העשר שנים האחרונות שלנו להגן על הכדור הזה ועל רצועת חוף הים התיכון. אנחנו ממש עכשיו נמצאים בעיצומו של המשבר האקלים. האקלים לא מתחלק השינוי הטמפרטורה בעולם באופן שוויוני, והאזור שם הולך להתחמם פי שתיים. קודם כל זה פוגע באנשים המוחלשים, באוכלוסיות המוחלשות. אף פעם זה לא גיל מוקדם מדי. שמעתי שהקוטב מתייבש ותהיה הצפה עולמית, ויש כל מיני אנשים שנמצאים שם ונוהגים ממש לידינו ופשוט מתעלמים מכל התהלוכה הזאת. שימצאו מקום חנייה מהר והצטרפו אלינו. זה לא משנה אם אני ערבי, מאום אל פחם, יהודי מתל אביב. האינטרס שלי שיהיה לי אוויר נקי, שתהיה לי תחבורה ציבורית, שהילדים שלי יוכלו לחיות בעולם בעוד 20 שנה. יש פה סיפור של כמה חברות חזקות, עשירות, שמנצלות אותנו בשביל הרווחים שלהם. מה שדחוף זה לבנות בחברה כוח פוליטי חדש, כוח סוציאליסטי, מפלגה סוציאליסטית של מעמד העובדים, שתשים את האינטרסים שלנו לפני האינטרסים של התאגידים והטייקונים, גם בהקשר הזה, גם בהקשר הסביבתי. הדרישות צריכות להיות שהממשלה מתחייבת להפחתת פליטי גזי חממה, מתחייבת לשמירת השטחים הפתוחים, מתחייבת לשמירת הנחלים שמתייבשים, מתחייבות לשמירת ים המלח, מתחייבת כל הנושאים שכיום ישנו נגע סביבתית ופגיעה בסביבה, להפסיק את זה ולנסות לחזור את התהליך אחורה. אנחנו פה, כל האנשים האלה דורשים מכל המועמדים, מכל המפלגות, לשים את הנושא הסביבתי במרכז. יש פה התגייסות מטורפת של המון המון ארגונים שבעצם התכנסו יחדיו להוביל מאבק חברתי סביבתי משמעותי 10 ימים לפני הבחירות, כדי להעביר מסר מאוד ברור לממשלה שאי אפשר להמשיך להתעלם מהאתגר הסביבתי הכי גדול של החברה האנושית, לגבש תוכנית ולשים תוכנית אסטרטגית שאומרת אלה היעדים שלנו. אנחנו רוצים להעביר את המהפכה האנרגטית בישראל, לשאוף ל-100% אנרגיות מתחדשות הכי מהר שאפשר. אנחנו רוצים לפתור אותנו מבעיית הפקקים והכבישים. אנחנו רוצים לחולל פה מהפכה שתצעיד את מדינת ישראל ואת המשק הכלכלי הישראלי להיות המובילים בעולם כמו שאנחנו ראויים להיות. במחאה של נוער למען האקלים כחלק מתנועה עולמית של אני חושב מעל 120 מדינות ב-2000 מוקדים שונים, מאות אלפי תלמידים ברחבי העולם מוחים כי נמאס להם שהורסים את העולם שלנו, משביתים את החיים שלנו ואת העתיד שלנו. אנחנו דורשים ממשלת ישראל להגיע עד שנת 2030 ל-100% אנרגיה מתחדשת. כרגע הם דורשים 17%. 17% לא הולך לעזור בכלום. איפה אתה מרגיש את האקלים? איך זה משפיע עליך? זה בעצם גורם מרכזי מאוד למוות בעולם שלנו, בין אם זה זיהום אוויר שחונק כל יצור חי, בין אם זה
קיצוניות באסונות טבע וחורפים הרבה יותר קשים או שנות בצורת. There is no way that we will stop until we got what we want, which is climate justice, and we want it now. אנחנו דורשים ממשרד החינוך לעשות תוכנית לימודים מאוד מסודרת מכיתה א' ועד כיתה י' ב' שתסביר לילדים מה הם צריכים לעשות, מה זה משבר האקלים. אני איך קרה ששמעתי על זה מעצמי, כאילו למה אף אחד ממערכת החינוך לא הסביר לי מה זה? Vermont is 100% on green energy because of Bernie Sanders. Norway, 99% of the all energy is green energy based. Australia, 75% is green energy based. In Israel, only 3% of the energy comes from solar panels. We have desert. Why don't we have solar panels? העם דורש צדק סביבתי. הנושא הזה לא פחות חשוב מכל נושא אחר, והוא גורם מרכזי בבחירות הבאות. מפלגות, תתחייבו לדף הדרישות שהגשנו לכם. אל תתנו לנושא הזה להישכח. זה העתיד שלנו, זה החיים שלנו, של דור ההמשך וגם שלכם.